למה דווקא חאלד? כי זה הגיע. זה חשוב לך שחאלד גם הוא מוסלמי וסופי? חשוב לי, כן. זה מסבך אותי נורא ומאתגר נורא, ואני לא בטוח שאני לא יקום וילך, כי מבחינתנו זה צלילת עומק למקומות רוחניים, ומקומות רוחניים יהודיים, ואני באמת לא יודע אם אתה הפרטנר המתאים. אם אנחנו עובדים על משהו אלוהי, לעולם שלושתנו לא יכולים להגיע לסכסוך. אתם צריכים להבין את זה. כי אלוהים זה אותו אלוהים של המוסלמים ושל היהודים. זה אותו אלוהים. כל שאנחנו הולכים על משהו אלוהי ורוצים לעשות משהו אלוהי, אנחנו לא יכולים להגיע למשהו התנגדותי. לעולם.